רגוע. עולה ימינה על הדופן. תלמד לעלות על הדופן, זה פעם ראשונה. רגוע, טיפה אחורה וקדימה. יופי, יופי, תחיל שמאלה, שמאלה חזק, שמאלה חזק, יופי, מעולה. ישר, ושמאלה, שמאלה, שמאלה. יופי, על הקיר, מעולה, מעולה. יופי, עלה שמאלה, מעולה, מעולה. רגוע. יופי, זהו, עכשיו תלה, לאט לאט שמאלה. לא, עוד פעם, אחורה, חצי מטר בתנופה. אתה באיס פי אוף? תוודא איס פי אוף. עוד חצי, אתה בהצלבה, לא קרה כלום. טיפה אחורה. זהו, זהו, אל תרד. אל תרד, לא, תיורד. עכשיו קדימה. אחרת אחורי פה לרבור. טוב, עזוב, מההתחלה, אחורה, מטר אחורה. זהו, זהו. תמיד פה מוצאים את הפה שמאלה. לאט שמאלה. לא, עוד פעם, אחורה, ימינה ושמאלה. ימינה ואחורה. חכה, תרגיע, תרגיע. עוד אחורה, עוד אחורה, עוד אחורה. יופי, מפה אתה כבר מתחיל ימינה. מפה אתה מתחיל שמאלה שלך. תעלה על הקיר. אוקיי, לא הורדנו אוויר, זה משלמים את המחיר, לא נורא. רד אחורה לאט לאט. רד, לא, אל תרד יותר, תקבל מכה. מפה תתחיל לקחת שמאלה, על הקיר. זהו, עשה עכשיו. עוד שמאלה, שמאלה, שמאלה. רגוע, רגוע. רגוע, זה בסדר גמור, אתה צריך יותר שמאלה. כי פה יש לך בור, אם אני פה בבור. אחורה טיפה ושמאלה לעלות על הקיר. רגוע, זהו, עכשיו אנחנו רואים פה, אנחנו רואים על הרצפה שהצמיגים מחליקים. זהו, מפה תעלה. זהו, עכשיו שמאלה לגמרי, שמאלה. טוב, עומד קשה, עזוב. בוא נרד אחורה ונבנה מחדש. רד אחורה לאט לאט. הגה אליי, הגה אליי, אליי, יופי, רד למטה, רד למטה, לאט לאט, יופי, עוד תרד, עוד תרד. אני רואה, אתם רואים שהגלגל האחורי החליק? מפה תעלה על הקיר, שמאלה. זה קטע קשה ומסובך, לא להתרגש. על הקיר. שמאלה, שמאלה, שמאלה. לא, אתה נופל לאותו בור כמו מקודם.